פרשת ויגש, בשורה טובה שהאחים שהיו עם ביקורת אחד על השני, עם מתח, עם תחרות, עם ויכוחים, שיהיו למצבים קשים, שיוסף הביא דיבתם רע אל אביהם, וחלומות של שליטה עליהם, פעמיים, שלושה דברים, והם זרקו אותו לבור, אחר כך מכרו אותו, שני דברים רעים עשו לו, ואחר כך עברו עליו דברים רעים, פוטיפר, בית הסוהר, וגם עברו עליהם דברים רעים, הצער של יעקב אבינו, ורעב בארץ. אחרי כל הייסורים האלה, וכל המירוקים האלה, ולא כל הקשיים האלה, חזרו להיות חברים. זה מעשה אבות סימן לבנים, שגם בעם ישראל זה מה שיקרה. יש מאמרים ארוכים של הרב קוק, משיח בן דוד, משיח בן יוסף, בסוף מתחתים. חזקאל הנביא, הפטרה, קח שני עצים, על אחד תכתוב עץ יוסף, עץ אפרים, על השני עץ יהודה, והיו לאחדים בידיך. אז יש בעם ישראל הרבה חילוקי דעות, יש דתיים, יש חילוניים, ויש ימניים, ויש שמאלנים, ויש חרדים, ויש מסורתיים, ועוד סוגים. מתוך ייסורים, כמו שראינו עכשיו, נפתח הלב. חסד, הבנה וכו'. אבל כמובן, זה לא ביום אחד, יכול לקחת הרבה זמן. וגם, כשהיינו במצרים, לא הכל סודר, עדיין היה מרחק בבני השפחות ובני הגבירות. יצאנו ממצרים, מתן תורה כאיש אחד ולב אחד, וגם ביציאת מצרים היינו כולנו יחד, אחרי הרבה מירוקים. כי המצרים לא הבחינו בין שבט זה לשבט זה, וגם בשואה לא הבחינו יהודי כזה ויהודי כזה ויהודי כזה, גם יהודי מומר. ישראל אף פשחתה ישראל, כולם. כלומר, הייסורים של הגויים, הם מביאים אחדות. כמובן, זה רק דיעבד. וכתחילה, הפתרון הוא אהבת ישראל. הוא והרב ציודה כל הזמן דיבר על אהבת ישראל, ודיבר בתקיפות על אלה שדיברו נגד. יום אחד הוא נתן שיעור, וזה היה שיעור לרבנים, אמר רב אחד, למה הרב כל הזמן מדבר על אהבת ישראל? סוגריים, לא נולדנו אתמול. סוגריים, הבנו. סוגריים, חזרות מיותרות. הוא קם, דפק על השולחן ואמר, נכון,
אני כל הזמן מדבר על עם ישראל, על אהבת ישראל, וכל הזמן אדבר. בלי רצון שבבוא הזמן יישאר לכם קצת מזה. כידוע, סוף מסכת מכות, תרי"ג מצוות, בא דוד, צמצם אותם ל-11, מיכה ישעיהו 5, מיכה 3, חבקוק 1, מה? וכל השאר לא חשוב? לא, אלא זה התמצית. אם תפתור את זה, תפתור את הכל. רמב״ם 13 עיקרי אמונה, רבי יוסף אלבו 3 עיקרי אמונה, רבי שמעון צמח דורן 26 עיקרי אמונה, הרב קוק 2, אהבה ואמונה. זה התרופה. למלא עם ישראל אהבה ולמלא אמונה. אז הנה, סיכמתי 10 הדרכות של אהבה שנמצאות בספר אורות, אורות ישראל, פרק ד', אהבת ישראל. מה זה אהבה ומה זה אמונה? אהבה זה אהבה, לאהוב. אמונה זה אמונה בשם. מה? פועלים, מה? מה הפעולות שמתבצעות מזה? מה הפעולות שמתבצעות על ידי אהבה? אהבה זה קשר עם אנשים, וכמובן קשר של אהבה, זה משליך על הפעולות. ואמונה, כוונה שאנחנו צריכים אנחנו ללמוד אמונה ולדבר בעם ישראל באמונה, מה שכולם שומעים, דברי אמונה. דברים עמוקים, דברים... כלל ראשון, שם, באורות, אהבת ישראל היא לא רגש, לבדו. היא חוכמה עמוקה מאוד, שצריך ללמוד אותה הרבה מאוד. כמו שלומדים כל מקצוע, לומדים. אהבת ישראל. מה יש ללמוד? למה לאהוב את עם ישראל? לפעמים מעצבנים? ומה השלכות המעשיות? כלל שני. מאיפה באהבת ישראל? מה הסיבה? הרי יש כאלה שעושים דברים שלא מושאים חן בינינו, תשובה, האור האלוקי שבכנסת ישראל. אפשר לקרוא לזה הסגולה האלוקית, הסגולה הישראלית, הנשמה הישראלית. כלומר, יש פה הבחנה בין המהות והמציאות. לפעמים המציאות היא ירודה, אבל המהות נשארת. פילוסופיות מודרניות חולקות על זה שיש מהות. יש רק מציאות, עובדות בשטח, המכונה קיומיות ולועזית אקזיסטנציאליזם. ואנחנו אומרים שיש מהות, מה שנקרא מהותנות, בלועזית אסנציאליזם. ולפעמים יש סתירה. אבל אנחנו אומרים שכל העבירות של עם ישראל, הם לא מחקו את המהות של עם ישראל. זה הטעות השלישית של בלעם, בלק, לקלל את עם ישראל מהפאור. הפאור
הוא השחיתות הכי גדולה על פני כדור הארץ, והוא ראה שהפאור ימחוק את ערכנו. אומר רש"י, הוא טעה. נכשלנו בפאור. אבל זה לא שפאור הכוונה פולחן הלכלוך. כל העבודות הזרות שבעולם, אומר הרב קוק, גם בשמונה קפצים וגם בסדרו להתריעה, הם סניפים של עבודת הפאור. כי היא עבודת הבעל. אלא בעבודת הפאור על יחלוך גלוי, ובשאר עבודות הזרות והפילוסופיות המלוכלכות, על יחלוך בפנים, אבל הצועה בפנים מחוסה בבגדים יפים, במילים יפות. אם כן, אומר רש"י, הוא טעה. נכון שנכשלנו בפאור, אבל אנחנו לא פאור. מה אנחנו? קברו של משה רבינו, ויקבור אותו בגיא מול בית פאור. אנחנו משה רבינו ולא פאור. ושם יש חידוש של הרב קוק, שאהבת ישראל היא מכה גלים לאחור באורח סגולי ומזככת נשמות ישראל. זה כבר דבר רוחני, רזי, נשמתי. וזה שאוהבים את עם ישראל, זה מגביר את הצד הסגולי שלהם. כלל שלישי. אהבה הגדולה שאנחנו אוהבים את אומתנו, לא תסמא את עינינו מלבקר את כל מומיה. אנחנו לא עיוורים. אנחנו לא מחליקים. אנחנו לא מכילים. אנחנו מבקרים בתקיפות את המומים. אבל אחרי גם ביקורת היותר חופשית, כולך יפה רעייתי ומום אין בך. איך הוא מום אין בך? כל מומיה סתירה. המומים הם בהתנהגות, בקיום, אבל הם לא במהות, בנשמה. שם אין מומים. פסוק הזה ידוע, שיר השירים. כל ספר שיר השירים זה שיר אהבה של כנסת ישראל הקדוש ברוך הוא ושל הקדוש ברוך הוא אל כנסת ישראל. והקדוש ברוך הוא יודע מה שאנחנו עושים. הוא יודע את כל העבירות שלנו, הוא יודע את הכל. ובכל זאת, הוא אוהב אותנו. אז אנחנו הולכים בדרכי השם. דלת, יש דברי תורה שכאילו שנאה. מסנח השם את נא וכו' וכו'. וזריך, יודע מה, את הפיקורסים מורידים ונמלים, הרבה מאמרים קשים. ראיתי ספרים שמקבצים כל היחס לרשעים. אומר הרב קוק, כל זה ניסיונות. ניסיונות שתשנא. אבל לא צריך לשנוא. אבל כתוב, מסנך השם אשנא. נכון. משלי. דוד. אבל בתורה כתוב, אהבת לך כמוך. זה יותר ממשלי, תורה. גם דוד יודע. אז מה הפירוש מזה? זה משהו אחר. אז כל המאמרים, וכל הפסוקים של שנאת ישראל, זה ניסיון, ניסיונות שהשם שולח לנו כדי שנברר עד תום. היי?
של כאילו לכאורה לפנות את עם ישראל, את הנחה שמפנות, אולי מה שהרב קוק התכוון לבקר את המומים אולי, שהחיסונים? נו כן, זה היה סעיף 4, 3, לבקר את כל מומיה. יכול להיות, אנחנו עכשיו לא תירצנו מה הכוונה. בגמרא הפסחים כתוב כי תראה שור שונאך אבל אסור לשנוא, אומרת הגמרא. זה אדם עושה עבירות, נתתי לו על הראש, הוא ממשיך לעשות עבירות. אז מצווה לשנוא אותו. מצווה לשנוא, כי הוא עושה עבירות. אני מסביר לו, הוא ממשיך. מסביר הרב ציודה, לשנוא שם הכוונה קפידה, אי השלמה. מביא הוכחות. שריש לקיש אמר, סנינה לוחו, אני שונא אתכם. הוא שונא יהודים וכן הלאה. ונוסף לכך, בספר חפץ חיים, בספר אהבת חסד, הוא מביא שם בשם רבי נתן וולינר, שכל זה אחרי שהוכיחו. אבל אף אחד לא יודע להוכיח. אחרי אתה לא יכול לשנוא. כי אולי אם היית מוכיח כמו שצריך, זה היה מועיל. לכן הוא רק אומר שזה ניסיונות. לא, לא הסברנו מה. כן. ודאי, זה ניסיונות. שמה שהוא כותב לשנוא, תסדר את זה עם מאמרים אחרים, ותבין שלשנוא זה קפידה. כלומר, אם האדם הזה הוא מחלל שבת, אני לא יכול לומר לו, יופי, לא. או תמיד אישה שואלת, חברה שלי, בגד לא צנוע, מותר לי לומר, לחמיא לה, יפה. לא, אסור לך לחמיא. צריך לבקר אותה. זה לא יועיל לבקר, אבל לא לחמיא. אז זו הכוונה, ביקורת. לא להחליק, לא להכיל. היי, אהבת כל האדם. אבל אמרנו אהבת ישראל. גם. כי למה אוהבים את עם ישראל? נשמה ישראלית. אבל גם הגויים יש להם נשמה אנושית. הוא כותב הרב קוק במקום אחר, אני אוהב את הכל. אני אוהב את כל העמים, אפילו צמחים, אפילו בעלי חיים, מכל היקום. אהבת ישראל שלי היא יותר עמוקה. כלל שש. מה שיש בעולם, באומה, שנאת חינם. שנאת חינם, בלי סיבה. אז מה הסיבה? שונים. שונא את השונה. וניגודי דעות, זה דבר רע, אבל כמו כל דבר רע, הקדוש ברוך הוא מוציא מזה טוב. שני טובים. טוב ראשון, ביטול מידות רעות. כלומר, אני חושב ככה, אתה חושב הפוך. אז אתה מתקיף אותי, שאני לא בסדר. אבל זה נכון. יש בי דברים שאני לא בסדר. אבל אם כולם יגידו לי, אתה חמוד, אתה חמוד, לא עשה תשובה. לכן הוא תוקף אותי. אני עושה תשובה. בעת, מתגוון טוב פרטי. אני חושב ככה, אתה מתקיף אותי, אז אני מתחזק בדעותיי. אני מעמיק אותם. ואני מחזק ומגדל אותם. ועל ידי זה, אנחנו עשירים בכל הגוונים, והשלום נעשה על ידי אחדות כל הגוונים. כלל שביעי. אהבת כל הקניינים הרוחניים של האומה. אוהבים את השפה. עברי, דבר עברית. אוהבים את הארץ. אוהבים, לא יודע מה, את התרבות הרוחנית של עם ישראל, כי זה של עם ישראל. לכן אוהבים. הרבה יהודים, הם לא יראי שמיים,
אבל הם אוהבים מאוד דברים של עם ישראל. גם הולכים לצבא ונהרגים. דע לך שבתוך זה גנוזה אמונה. כל זה מתוך אמונה בשם. קודם דיברנו, אהבה ואמונה. זה אמונה. רק הוא לא מודע שזה מתוך אמונה בשם. שזה מתוך אמונה בשם, שהולך לצבא ושולל הארץ ושבונה את הארץ ושמדבר עברית וכן הלאה וכן הלאה. הוא לא מודע. עכשיו כבר הבנו, אז זה נושא אחר. איך אני אחזיר אותו בתשובה? לא שאכניס בו אמונה שאין. אני אעזור לו להבין שיש בו. זה מוכן, זה לפנים. כלל שמיני. יש לפרנס את אהבת ישראל על ידי לימודים. אצל גויים זה אוטומטי. כל האנגלים אוהב בכל האנגלים, כל צרפתי וכל הצרפתים. זה טבעי. דבר טבעי לא צריך לפרנס. אני לא צריך לתת שיעורים, מצווה לאכול. כולם אוהבים לאכול אוכלים. זה בסדר. מצווה ל... לא יודע מה, להתרחץ. אבל אהבת ישראל היא לא כמו אהבת עמים אחרים. אהבת עמים אחרים היא בנויה על אינטרסים, על תועלת, כלכלית, ביטחונית. האהבה שלנו היא לא בנויה על זה. היא פנימית, היא רוחנית, היא נשמתית. זה מה שמסופר בספר לשלושה ואלול. שהרב קוק, כשהיה תלמיד צעיר, היה מבקר אצל הרב, שכחתי שמו. והרב אמר שצריך אהבת ישראל. כמו כל עם. אנחנו לא פחות מעם אחר. בכל עם אדם אוהב את אומתו. אנחנו, קל וחומר, נאהב את אומתנו. והתלמיד אמר, לא. אהבתנו היא מסוג אחר לגמרי. היא אהבה פנימית, נשמתית. והרב הסכים, אחד מגוני הדור, וכשהרב קוק יצא, אמר, יצא ממנו משהו, מהתלמיד הזה. רק שכחתי שמו. תת, הערך של עם ישראל, שבגלל זה אוהבים אותו, הוא כפול. אבות ומשה רבינו. אבות זה הצד הטבעי הישראלי הפנימי. זוכר זה אבות, מביא גואל לבני בניהם, למען שומו באהבה. ומשה רבינו זה הצד הלימודי. לומדים תורה. צריך יחד. משה רבינו תלמיד של אבות. אם יש רק הצד הפנימי הסגולי, ואין תורה, אז זה עצור. ואם יש רק לימוד וזה, בלי הסגולה הפנימית, לא. יוד, אחרון, אהבת השם מביאה אהבת ישראל. ואהבת את השם אלוקיך. את, לרבות. לרבות כל דבר אלוקי. והדבר הכי אלוקי בעולם זה עם ישראל. כשאדם אוהב את השם, מהר"ל, נתיב אהבת הרע. מי שאומר, אני אוהב את השם, אבל אני לא אוהב את היהודים, הוא לא אוהב את השם, הוא מרמה את עצמו. כי הרי יש דבר אלוקי בהם. אהבת האלוקים, אהבת האלוקים. אלה הם 10 כללים, 10 הדיברות של האהבה. כמובן הרב קוק כתב עוד אלפי דברים, אבל הרב ציודה, ברוח הקודש של הסיכום והעריכה, צמצן לעשרת הדיברות של אהבת ישראל. והנה, שלשום,
דיברנו על הרפואות שבגמרא. אז אחד הקשיב לשיעור, אבל בישהו לא היה, והוא שלח לי מה שהוא כתב על זה, בשוט השואל, בית עין בית, הרב מרדכי ציון, מתי הוא כתב את זה? 10 שנים או 15 שנה. שאלה, האם יש ללמוד את הגמרות על רפואות? כגון תחילת מי שאחזו מסכת גיטין, או יש לדלג עליהן, שרי כתב רבי עקיבא עגר, יורה דעה שין למדבב א', בשם המעריל, שאין לעשות היום סגולות ורפואות שנזכרו ובואו בגמרא. אז בשביל מה ללמוד? קודם הוא מביא תשובה שלי. ודאי יש ללמוד הכל, ולא נכתב לשווא. אכן לפסוק על פי זה למעשה, כמבואר בשר הגאונים. אלא אנו לומדים מכאן את היחס הרציני והחמור לרפואה, ואין מסכת ברכות על הרב שלימד כיצד מקנחים כדי לא להינזק, ואין יעקב שם, שלכל הדעות רפואה היא מצווה. הרב קניבסקי, חלילה דלדק, לדלג. הרב נבנצל, אבל המערי לא אסר ללמוד את הגמרא. יש ללמוד בלי לעשות. הרב שמואל אליעזר שטרן, מראשי בית הוראה של הגרש וזנר, אין לדלג. הכל קודש קודשים. הרב שמאי קהת הכהן גרוס, מחבר ספר שוט שבט הקהתי, יש ללמוד הכל בקדושה, הלימוד, בקדושת הלימוד שהיא סגולה לרפואה. הרב ירמיהו מנחם הכהן, אב בדין פריז, זו סגולה גדולה ללמוד גמרות אלו לרפואה שלמה. טוב, זה מרפא. לימוד תמיד מרפא. הרב פנחס אברהם מיירס, אב בדין הג. בן אומר, בן אומר ועושה, יש רווח, זה לא זהה. ללמוד כן, לקיים כל הסגולות, איך שאנו מקיימים, אין אנו מקיימים. וכן בהרבה דברים בחזל, וגם ענייני עונשים, כמו חייבים מיטות וכו'. הרב אליהו שלזינגר, אב בדין גילו. ללמוד צריך, כי הכל קודש. ליישם בפועל לא צריך, כיוון שנשתנו התוואים. הרב שמחה רבינוביץ', סוט ספר פסקי תשובות. מותר ללמוד. הרב אהרון יהודה לוי גרוסמן, מחבר ספר שוט ורשת וחקרת. אף שהמעריל כתב שאין לעשות, הינם סגולות רפואיות לסות היום סגולות רפואיות המובעת בשץ, הובו דבריו בחידושי רבי עקיבא איגר, מכל מקום ודאי כל מה שכתוב בשץ, תורה היא, ויש ללמוד הכל. עיין שלה הקדוש, שכתב שלא נזכר דבר אחד לבטלה בתלמוד שלנו. הרב גמליאל הכהן רבינוביץ', מחבר ספר אני עודך. זה אני המצאתי את השם שוט השואל. הוא שואל אותה שאלה מהרבנים והאמונים. כתב לי, דרך לימוד נראה שאין קפדה לכולי אלמה. ועד רבה, אם אלחש בראשו אמרו, חזל יעסוק בתורה, קל וחומר אם עוסק בלימוד שס בענייני רפואה, שיהיה לו רפואה שלמה ונאמר אמן. הרב אליהו אלחנן פרינץ, מחבר שוט אבני דרך. האם בגלל שאין בית מקדש לדאבוננו, אנו מדלגים על קורבנות? תורה היא, ולומדים גם דברים שהם אינם ללכתה. האם שמעת שמדלגים על בן סורר ומורה, כיוון שדבר זה אינו קיים? הוא הדין, אחי, אין לדלג על דבר שכתוב בתורה שבכתב, ומקומות הנאמנים תורה שבעל פה. הרב יצחק ברדה, מחבד שוט יצחק ירנן, כתב לי לא. לגוון. עיין יצחק ירנן, זה השוט שלו, חלק סימנו. לא עיינתי. הרב טהרני, שוט דברי דוד. גם את המקומות שבהם מדברת הגמרא על הרפואות יש ללמוד. ואין לדלגם. ואף על פי שנמנעים להשתמש בהן, הטעם הוא מפני שלא יעשה אותה מאדם, אדם וחס וחלילה,
יתרפא ויוציא לז על הנאמר בגמרא. הוא יעשה, הוא לא יתרפא, לז. והחיסרון הוא בו, ולא בנאמר בגמרא. והסיבה שלא היא לדבר, יש לו כמה טעמים, או שלא עשה נכון, או שאין לנו בקיאים בהן ובשמותיהן. הרב חיים רוטר, שוט שרי חיים, כתיב במשלי, והייתה קוניות סוחר, ממרחק תביא לחמה. דברי תורה עניים במקומם, ועשירים מקום אחר. ירושלמי. גם אם אין לעשות את הסגולות והרפואות, אולם צריך לדעת להיזהר מהמחדות. ויש גם כמה נפקמינות להלכה מהגמרא שם. ובלב הכי לאחר שהדברים הוזכרו בגמרא, הכל קודש בקדושת הגמרא ולדלג מחמת זה, הוא פשוט. ובסבכים, הלכתה למשיכה, אמר לה אבא ילה מעטה, כל שחיטת קודשים לא להצנה, הלכתה למשיכה הוא, אלא דרוש וקבל שכר. החינם ידרוש וקבל שכר. הרב שמואל גנות, מחבר סות שילי דקייטה ועוד, חס וחלילה מלדלג. הגם שלא עושים רפואות אלו בפועל, אך בכל מילה של לימוד, בדפים אלו מקיימים מצוות עשה תלמוד תורה, והתורה עצמה היא מרפא לגוף ונפש. מעניין שכולם אומרים אותו דבר במילים אחרות. הרב פנחס שפירא, שו"ת ברית עולם, שו"ת בריתי שלום, כיוון שהוקבע בש"ס, הרי זה חלק מביסרא דתורה, בשר השור, ובוודאי יש הרבה מוסר ללמוד מכל דבר שבש"ס. הרב חנן אפללו, שו"ת אשר חנן, בוודאי שיש ללמוד, רק שאין לעשות ונעשות הרפואות, ובכל אופן תורה היא, ודיברתי על זה כבר, באשר נתן חלק ט', בתשובה על דגים וחלב. אגב, הרב חניבסקי, רב קניבסקי חלילה לדלג, בספר סוד שיח, שיצא אחרי עלייתו השמיימה, הביא בשם הרב קניבסקי. לשאלה זו, כל מה שהכניסו בגמרא הוא תורה, וגם שיש בעניינים הללו הרבה לימודים לעניינים אחרים, לא רפואי אלא אחר. למשל, כתוב בגמרא, ולכו לכלבה בבית הדעני. כלומר, למחלת הסנוורים, אפשר, יש סגולה לרפא, שיקחו מן הכלב ויעשו בבתינו. רפואה ישנה. לומדים מכאן שמותר לעשות שר בעלי חיים ויוצר רפואת האדם. כמו שעושים ניסויים על בעלי חיים וספרדים. הערות. סיפר הרב יצחק זילברשטיין, ששמע מגיסו הרב קניבסקי, שבישיבה דילגו על דפים אלו שבגיטין ולא לימדו ברבים, ואביו בעל הקילוז יעקב שמע על כך ולמד עמו את כל דברי הגמרא הללו. אכן פעם נשאל הגרשה זו ירבך, האם מותר לתת לחולה הסובל מייסורים תרופה להרגעה המקצרת את חייו? מבינים? הוא סובל נורא, נותנים לו משכך כאבים, אבל זה מקצר חייו. האם מותר או לא? מורפין וכן הלאה. הוא התיר. והגרחק הביא ראיה הלכה למעשה מהגמרא שם בגיטין. כלומר, העקרונות נכונים. אמנם שמעתי מהרב שי שכטר, שכשלמד מסכת גיטין מאביו, הגאון רב הרשל שכטר, ראש ישיבת שיב אוניברסיטי, הם דילגו על הדפים האלו בפרק מי שחזו. סיכום, ללמוד הכל, הכל קדוש, ומהכל יש מה ללמוד במישרין ובעקיפין. טוב, זה היה השלמה לשיעור של אתמול, של שלשום.